שלום. כן. רועי, תסתכל פה למצלמה. תגיד שלום. שלום. תגיד, קוראים לי רועי, ואני הולך לטוס. קוראים לי רועי, ואני הולך לטוס. יאללה, מחזיק. יש קוץ, אתה רואה? יש קוץ. ראית? אז אמרת לי, יוצאת את כל הקוצים. יש שם עוד קוץ מאחורה. קוצים. נדבי, אני לא רוצה שתהיה... לא ראיתי, לא מספיק טוב. לך, תוציא את הקוץ. תוציא את הקוץ. אתה תלך, תוציא את הקוץ. לא, זה לא עבודה שלו. יש במרכז קוץ. נדב, כשכנף עולה, גם תסתכל. אתה רואה קוץ, תגיד. זה לא חשוב. תודה, נדב, אוהד. יש משהו? נו, אתה רואה את הקוץ? נדב. נדב, אתה רואה? אל תעשה לי חצי עבודה, לך תוציא את הקוץ, לך. לך תוציא את הקוצים, לך. עזוב, עזוב, אוהד, תן לו שהוא יעבוד. פתח יפה את המצנח, תבדוק שאין קוצים. מחוטים הדקים האלה, קשה מאוד להוציא אותם, אה? אין לחץ. תמיד אותו, שיעמוד. תעמוד. טעות לשיר. בבקשה, תיזהר שלא יהיה פה, תלך מפה. נדב, שלא יהיה על הברזלים. אתה לוקח עם היד פה, אתה הולך עם היד, עם כל המיתרים בתוך היד, שלא יהיו על הברזלים. כולם. לך איתם. צריך הרבה תנופה. בסדר. תפתח אותו יפה, הכל תפתח אותו יפה. פתח את הצד השני. יוסי, תיגע שמאלה!
יאללה, נדב, נדב, קדימה, בוא. אני פשוט יושב ולא עושה כלום? לא, לא, אתה לא יושב בכלל. הוא לא צריך להשיב אותך. אני אשיב אותך באוויר. אל תשיב לי אותו רק באוויר. בסדר? לא לזור טרימרים ולא שום דבר. אני... תסביר לי מה טרימרים. ברגע שהחופה יפה מעל הראש, אז תרצים. צריכים תנופה? בטח, צריך פה המון תנופה, כן, רוח. מוכן? מוכן? ארז, אתה רוצה לזוז? לא, לא צריך לזוז. נדבי, אתה כיף אותו, באמת. יאללה, רוץ קדימה. לרוץ, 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 לרוץ. יופי, אתה יושב טוב, נוח? כן. עוד ידיים, תוציא את הידיים החוצה, יפה. מצוין. זה מצולם בגו פרו? אני לא יודע, תסתכל, עם הגו פרו דולק. כן, כן, דולק. אה? יפה. לאבא שלי יש גופון. מה, ולמה לא הבאת אם אבא שלך יש? חבל. הוא לקח את זה. אה, יאללה, הוא לקח את זה. לעבודה. אה, לעבודה. הוא לא רוצה שזה יאבד, אז הוא שם את זה בתיק עבודה שלו. הבנתי. אוקיי, אז תשמע, בוא. איך אתה מחזיק עם הידיים חזק, חזק, חזק? לא. לא צריך חזק, בדיוק. תן את הידיים, קח ככה, תגיד, אני ציפור. אני ציפור. לא ככה, לצעוק. אני ציפור! זה נקרא צעקה? אני ציפור! אחת צועקים. איזה כיף. אה? עכשיו אנחנו פונים ימינה. אוו. איזה פחד, אה? ציפור פונה ימינה. יופי. עכשיו תשמע. כדי שתראו זה אתה, כן? שים את הברכיים, אתה מחזיק חזק, אני יכול לעזוב? כן, כן. יפה, נגיד רואים אותו, תעשה שלום למצלמה. שלום. שומעים כל מה שאתה מדבר. תגיד רק אם זה כיף לך או אתה סובל? כיף לי. איזה כיף, נכון? אתה רוצה לעבוד בזה כשהוא גדול? אולי. מה אתה רוצה להיות כשהוא גדול? לא יודע, אבל משהו עם ספורט אקסטרים. משהו עם כיף, אה? יאללה, ימין אנחנו פונים עכשיו, תשכב ימין כדי שבוע פנועה. יופי, עכשיו תחזיק עם הקלדה, חבר את המצלמה קודם.